מה, זה יכול להיות? מצאו אותך בתעלה. היורה הראה אותי שוכב שם עם כדור בחזה, הוא היה בטוח שאני מת. אז הוא מיהר לסגור את הדלת. יוודא שאף אחד לא נכנס לבניין, מוצא גבר במסכה שוכב מת באחד החדרים. אז איך אתה פה? כי הוא גיבור, זה איך. עכשיו... רגע. טוב, בן אדם שאל שאלה. ברחתי דרך החלון. לא יכלתי ללכת לבית חולים כי כולם היו על הזנב שלי. ברגע שמצאו אותי... ירובי. ידעתי שהם יודעים מי אני. אז חבשתי את עצמי. אז באמת שמה. אם אתה כזה חבוש ושלם ובריא, את הגופה של מי מצאו? הייתי חייב להיעלם. הסתובבתי כמה ימים בתחנה המרכזית עם הומלסים. אז הגיעה שמועה על איזה גופה שנמצאה מתחת לאחד הקשרים. ידעתי שזאת ההזדמנות שלי. אז השתמשת בגופה הזאת כדי שיחשבו שזה אתה. לצערי. עשיתי את מה שהייתי צריך לעשות ולדאוג שאף אחד לא מזהה אותו. השוטרים עשו אחד ועוד אחד והכריזו. ספריימן מת. אתה אשכרה ספריימן. הוא ולא אחר. Chance to say-